שלום נאווה. היי אורנן. קודם כל ברוכה הבאה לטורונטו. תודה, יש לכם עיר נהדרת, חבל שמזג האוויר לא כל כך מחייך. באיזה שנה הגעת לארצות הברית? 1982. עם כמה כסף הגעת בכיס? $400. כמה שנים נשארת באמריקה? 32 שנה. כשסיימת את הסיבוב שלך בארצות הברית, בגדול, בלי להיכנס לסכומים, בוא נגיד היית שווה פחות ממיליון דולר או יותר ממיליון דולר? לא, מיליון דולר זה לא כסף היום. מה זה מיליון דולר? 3 מיליון שקל? מה זה? הדירה ברמת גן עולה 3 מיליון שקל. מה היה החלום הגדול ביותר שרצית להגשים כשהגעת לאמריקה? חלמתי לגור באמריקה, חלמתי שיהיה לי בית עם מדרגות, אבל החלום המאוד מזוקק שלי היה להופיע בתוכנית בוקר, בוקר טוב אמריקה, Good Morning America. אז תכף אנחנו נדבר על הסיפור שלך, על הסיפור שלך בארצות הברית, על העיסוק המקצועי שלך, את עסקת בעיצוב בעצם. אני עיצבתי מצעים לתינוקות. אני נחשבת עד היום כמעצבת מצעי התינוקות, מספר אחד בעולם, לא קמה לי אחריי מתחרה ולא הייתה לפניי מתחרה, כי יש רק משוגעת אחת. אז יישארו איתנו לחצי שעה הקרובה לשיחה עם נאווה דיזיין, נכון? נאווה דיזיין, כן, נאווה דיזיין. על החלום הגדול וגם על החלום שלך להפוך להיות אימא, שאת אימצת שני ילדים בסוג של אימוץ לא סטנדרטי, באימוץ פתוח, שאת בקשר עם האימא הביולוגית של הילדים שלך עד היום. עד היום. גם על זה אנחנו נדבר, וכל סודות ההצלחה של נאווה יהיו איתנו, אנחנו מתחילים. Good morning America's baby nursery makeover. A top designer nursery. By Bellini and Nava Design. Again, you just can't. Every baby is a star. Everyone is flocking. Yeah, every baby is a star. Every baby is a star. Nava worked with Home with Extreme Makeover before. She's also done nurseries in the homes of many Hollywood actors. It's because this nursery is going to be magnificent, I can assure you. Maybe Nava could do my garage. That's how I was thinking, you know. אני מתחיל את השיחה איתך. האם בילדות שלך בארץ, או האם בנחיתה שלך בארצות הברית? לא, הילדות שלי בארץ היא בעצם, זה, היא ההתחלה של החלום. בגיל מאוד מאוד צעיר חלמתי לגור באמריקה, התאהבתי בג'ון קנדי, חשבתי שהוא נשוי למאמה אמריקה, ואני רוצה לגור באמריקה. בגיל מאוד מאוד צעיר החלטתי שזה החלום. ורציתי להיות מוכנה. קניתי ג'ינס אחרי 50 שעות של בייביסיטר, למה כל כך רצית לצאת מהארץ בעצם, בשביל להגשים משהו שלא היה לך בבית? אני חושבת שאני החלטתי, וזה הולך להיות הרצאה שאני הולכת לתת בטד, שאני החלטתי שפלן A שלי לא עובד. ישר אני צריכה ללכת על פלן B. זהו. עוד לפני ש... בגיל 5, פלן A לא מתאים. אנחנו עברנו צוות פינוי מהדירה שגרנו בה, הייתה דירה מרווחת גדולה ברמת גן, שהשותף של סבא שלי קנה לנו, קנה איתו, והיינו גרנו שם 17 שנה, ופתאום קיבלנו צו פינוי, וזה היה טלטלה מאוד רצינית למשפחה. אבל דווקא החידוד של הגור ב-68 מטר, בשיכון הוותיקים ברמת גן, ליד כל המוזסים והמיליונרים, ואורץ וגרינברג היה שכן, וכל מיני בעלי טמפו שכנים, ובעלי ביסקוויט גטניו, וכל מיני כאלה אנשים שאת פתאום מזהה שהם גרים ב-500 מטר עם בתים ומדרגות, אז זה חידד לי יותר את הרצון לגור בבית ומדרגות ולגור באמריקה. זה היה ברור לי שזה יקרה. ואיך המשפחה שלך קיבלה את זה שאת אמרת אני עוזבת? אני חושבת שהמשפחה שלי סימנה אותי מרגע שנולדתי כשונה, משונה. אני מרגע... In a good way or in a bad way? Very bad way. And this is just one of your designs. Yes, it's one of... This is called Toscan Sun and it's one of my 140 designs nationwide. And... צחקו עליי, רונן, אני לא יכולה להגיד לך כמה צחקו עליי. And I'm going to be here at 11:00 to 1:00. Having an open house. אתה לא יכול להיות בבית של 68 מטר ולהגיד אני אגור באמריקה ויהיה לי בית עם מדרגות. זה נשמע מצחיק. אני מבינה את האחים שלי ואת המשפחה שלי שצחקו עליי. אבל היו לי כמה אנשים טובים שעצרו לי בדרך והם נתנו לי להבין שאם אני ארצה החלום מתגשם. היום כשאת מסתכלת אחורה על אותם אנשים שצחקו עלייך ולא האמינו בך, מה יש לך להגיד להם? יש לי בגש עם כובעים ואני מגישה לכל אחת כובע.
talk about the pillows and the pillows and the bunny and the bear to match the bedding, and there is a lot of extra items that you can connect, and you can put the rugs and the changer. גם על הספר אמרו לי, מי את שתכתבי ספר? את מי את מעניינת? That this was yours when you were a baby. Yes, it's always yours. הכל התחיל עם קרוליין. מי זאת קרוליין בשבילך? אני נולדתי באיחור. הייתי אמורה להיוולד ב-23 לינואר 1957. יחד, אמא שלי הייתה אמורה ללדת יחד עם גרייס קלי, שזה היה מושא הערצה של כל הנשים בכל העולם בשנות ה-50. ואני תרפדתי לאמא שלי את היכולת להגיד, גרייס קלי ואני ילדנו יחד. ואני הושמתי שאיחרתי בלידה. הושמתי פשוט, היית חייבת לאחר? היית חייבת להתקע אצלי? ואימא שלי עזרה לי בהרבה דברים. דוגמה, אימא שלי הייתה מתלוננת, כשהייתה רואה אותי קוראת בספר. היא הייתה מתלוננת. אתה אומרת, מה זה פה? ספינת שעשועים? רגל על רגל עם ספר? אז רגע, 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 ספינת שעשועים? זה מעניין, כנראה שזה שווה. Famous bedding and design maven Nava is spearheading the transformation. קרוליין הייתה הפסקול של הילדות שלי. אבי דווקא אמר לאמא שלי שאני יותר יפה ממנה, שזה היה מאוד יפה מצידו, ואני מאוד מעריכה את זה שהוא אמר את זה, אבל היא ישר לקחה את המחמאה ואמרה, איזה יותר יפה, תסתכל עליה מלאה בחננה. מזלת. You're not supposed to have a crib next to another, so the baby, when they stand up, they're not supposed to reach over to another crib. So I'm going to be able, I need to divide a room, the tiny room, into a position that the cribs will not touch each other. למי יש יכולת ללמד את עצמו להיות בטוח בעצמו? אבל בגלל שאף אחד לא בטח בי בסביבה, לימדתי את עצמי. Nursery contest from Good Morning America. Well, the waiting is over, at least for the room. An amazing transformation for a small room, but design maven Nava was up to the task. איך לא קדשו לי את הביטחון העצמי? לא קדשו לי. ההפך, כל פעם שמורידו אותי, אני התרוממתי. גם אמא וגם אבא קדשו אותי, גם האחים שלי קדשו אותי, גם הדודים קדשו אותי, כולם קדשו אותי. בסביבה אני הייתי המוזרה. הייתי מאוד גבוהה, והייתי גם מאוד ורבלית. והמינוח הכי מפורסם שלי זה לא פייר. בתור ילדה. בתור ילדה. שנו אותי, לא סבלו אותי. כי אישה בוגרת, את דבר, את כאילו... אני גם מבינה כאילו אותה. כאילו שחררת את העקבות. את... אני הייתי פיסטצ'יו בערימה של ונילה. זה תמיד בולט, זה לא יעזור. הם היו ונילה ואני הייתי פיסטצ'יו. הרבה פעמים אני פיסטצ'יו. כי זה פיסטצ'יו כזה... זה פיסטוק. זה פיסטוק, זה כזה הקטע שאתה... שונה מהנורם. הנורם זה שוקולד ונילה. זה גם הכי יקר, אגב, בפיצוחים. הכי יקר, כן, זה יקר. הכי יקר בפיצוחים, כן. אני הכי יקרה מהנאץ. We just want to have a room that will be something that her father will take a picture for her and she will have a keepsake for the rest of her life, because this nursery is going to be magnificent, I can assure you. פעם לקוחה שלי אמרה, everybody wants to be crazy like Nava, like a fox. And for you, it comes naturally. I'm crazy like a fox. מתי גילית שאת לא יכולה ללדת? ברגע שגיליתי את הסרטן. בת כמה היית? 32. וכבר היית ידועה כמעצבת. כן, כבר הייתי מעצבת. היית בעצם לקראת השיא שלך? אני הייתי, לא, הייתי בתחילת הדרך, אבל כבר הייתי מפורסמת. איך קיבלת את זה בהתחלה? היה גם הסכם עם החיים. החיים, אמרתי ליוניברס, טוב, תשאיר אותי בחיים. אוקיי, לקחת לי את האפשרות ללדת, אבל לפחות תשאיר אותי בחיים, אל תהיה כזה. והשנה שבין המחלה עד שאימצתי, עשיתי לכל לקוחה שלי את המוות. וכולם קנו ממני. אף אחד לא יכלה להתלונן על ההיריון. שלא תעיז להגיד לי שזה יקר, אל תבלבלי לי את המוח, אני לא מעניין אותי הבעיות של הכאבים של הצירים, ואת זכית בקורבן שאת הולכת להקריב למען להיות אימא. אני לא יכולה להקריב את הקורבן הזה. את מבינה את זה? אז היא לא הבינה את זה. נשים לא מבינות את זה. כולם חושבות שכולם יכולות ללדת. כשלי אין משהו ולך יש, את צריכה להעריך את מה שיש לך. ואני נתתי להם הרבה פעמים, זה קרם להערה. פעם אחת הייתה לי לקוחה במשרד, שאהבתי אותה מהמשרד. I don't want to design for ungrateful mother.
איך את, היום, שאת הרבה שנים אחרי, ויש לך שני ילדים מאומצים, שהם בעצם הילדים שלך, אנחנו אומרים מאומצים בשביל הקהל, אבל כן. אנחנו יודעים שאימא זה אימא וילד זה ילד. זה ילד שלי. בעיקר במקרה שלי, שאני הייתי בלידה של שני הבנים שלי. הרי יש לי שני ילדים כאלה מקסימים, איך אני יכולה להצטער על זה שלא ילדתי? אוקיי, אז את מבינה שאת לא יכולה ללדת, ואת מחליטה בעצם, אימוץ היה ה-first option? אופציה ראשונה מיד? The only option. The only option. תהליך של אימוץ פתוח, אתה מכיר את האימא הביולוגית, ואתה יכול להיות חלק מהתהליך של ההיריון. וכמו שקרה לי, אני גם הייתי בתהליך של ההיריון וגם בתהליך של הלידה. אני הייתי בחדר לידה עם האימהות שלי. זו חוויה שאני לא יכולה... שני הילדים שלך זה משני אימהות שונות? שתי אימהות שונות, okay. שתי אימהות שונות, כן. את בחרת אותן? הם יותר בחרו אותי. כי אתה שם אלבום עם התמונות שלך ומראים את הזוגות שרוצים לאמץ, ושרי אהבה אותנו, בחרה בי. שרי רצתה שלבן שלה היה חדר תינוקות יפה, זה היה נראה לה מעצבת מצעים לתינוקות, אני רוצה שתהיה אמא של הילד שלי. זה עזר לי מאוד לקבל את שרי. מקודם דיברנו עם האמא המאמצת שלו. שרי? Yeah, hi, Manny. Hi, good evening. You know, it's night time in Israel. Yeah. אני חושבת שאימוץ פתוח זה הצורה הכי טובה להתנהל עם משהו שהוא לא נורמטיבי. ברגע שילד הוא מאומץ, יש לו שתי אמאות. יש לו אישה שילדה אותו, אישה שסחבה אותו ברחמה, ואימא שגידלה אותו. למשוואה הזאת אתה צריך להכניס שקיפות. שקיפות ועובדות. ואם אתה מכניס סימני שאלה, והילד אומר, אימא שלי בטח זה אולי מדונה, אולי אימא שלי זה איזה כוכבת, יכול לחשוב לכל הכיוונים. ברגע שהתשובות נמצאות מולך, אין שום בעיה באמת. האמת לא, לדעתי האמת עדיפה על סימני שאלה. כאן, באולפן הזה, אני ערכתי לפני כ3 שנים את נאוה שוהם, ישראלית שגרה בארצות הברית, ומשום כך התאפשר לה לאמץ שני ילדים באימוץ פתוח. שתי אמהות הביולוגיות שלי, אני ממש מבינה. ואני גם חושבת שזה, תחשוב על החיבור שלנו, זה שתי נשים, כל אחד היה לה צרכים. הצרכים של שתינו נענו אחת מהשנייה, ואנחנו, יש לנו בונד לכל החיים. מה החיסרון של אימוץ פתוח? למי שמפחדת שלא תעיז לעשות את זה. מי שמתנהלת מפחד לא לעשות את זה. הילדים שלי יודעים שאימא זאת נאוה. אישה שילדה אותם זה דבי ושרי. אני לא חוששת שהם יחזרו לאימא שלהם. אני לא מפחדת שהוא יחזור להיות אצלה. אם הוא ילך לרצות לגור עם אימא שלו או להיות עם אימא שלו, אז הבעיה שלי לא הבעיה של אף אחד. אז אני עשיתי עבודה לא טובה. אין מצב שזה יקרה. היא נכנסה להיריון, והילד השלישי שלה הוא היום הבן שלה. שלי, כן. שלנו, של מוטי ושלי. מוטי הוא בעלך. כן. עכשיו, אריאל מכיר את שרי. בהחלט. אבל הוא עדיין לא מבין שזו האימא הביולוגית שלי. איך הוא קורא לה? שרי. שרי what? שרי. This is שרי. A friend of my... באים לבית הרבה אנשים, בא גם שרי. והאחים הביולוגיים שלו? באים לשחק איתו בבית. והם יודעים שהוא אח שלו? בהחלט. בקיצור, אני מאמצת את שני הבנים שלי, אני מגיעה לחלום, אני קונה את הבית על המדרגות ב-91, אני קונה דירה ברמת גן, מאותו רחוב שפוננו, קניתי דירה לחופשה, שיהיה לנו דירה שנבוא בארץ, ואני... אז מתחילה את הנדלן, אני מאוד אוהבת נדלן, אני מאמינה שתמיד צריך לדאוג לנדלן, נדלן, יש לו את היכולת לדבר בשביל הפנקס צ'קים של העבודה שלך כשאתה זקן. אתה לא צריך לדאוג. אם יש לך נדלן ואתה מתחיל בגיל צעיר, אז בסוף אתה יכול לצאת לפנסיה ולדעת שלפחות משהו יש שם. משהו קטן, תמיד לדאוג. אני תמיד אומרת, דירה בחדרה. תקנה דירה בחדרה, תקנה דירה בנתניה, תקנה דירה, תקנה משהו. אבל זה, הרבה אנשים לא מקשיבים לי, אבל זה לא מעניין אותי, כי אני הקשבתי לעצמי, אז אני בסדר. את לא הקשבת לאף אחד. אני לא הקשבתי לאף אחד. אני החלטתי שאני, לי זה לא יקרה. אני ממשיכה, ואז אני מקבלת מועמדות לפרס מעצבת השנה בתעשיית הטקסטיל העולמית בתחום התינוקות. תקשיב, להגיע למועמדות לפרס מול כאלה תותחים, דיסני וורלד, וורנר ברודר, וויברלי, קווינטון. אני הייתי קטנה יחסית, אני הייתי תמיד אין-מייד בדינג בקליפורניה, חברה קטנה, מרוויחה יפה, משכורת טובה, מספיק לשים בצד בשביל לקנות פה נדלן, שם נדלן, אבל לא סטארט-אפ, לא אקסט. לא אימפריה עוד. לא אקסט, לא אקסט, לא, לא, אף פעם לא הייתי אימפריה. לא הייתי אף פעם אימפריה, תמיד הייתי מכובד.
תמיד הרווחתי יפה, גרתי בערים, נסעתי בג'אגואר, עשיתי נסיעות לקרוזים וטיולים, אבל לא. הייצור שאת עושה הוא ייצור המוני או הוא ייצור פרטני? ייחודי אחד, אחד, אחד. זה גם אחד הסיבות שלא התקדמתי בשנות ה-2000, כי כולם עברו לסין ואני לא רציתי. אבל נשאר ב-1999, אני זוכה בפרס מעצבת השנה לסט שנקרא Once Upon a Time. כאילו רשמתי את האגדה ועליה קיבלתי פרס. Once Upon a Time. Once Upon a Time in America. Once Upon a Time. אז Once Upon a Time in America זכתה נאווה, ילידת תל אביב, שלא למדה כיתה וב, בפרס של מעצבים שחולמים עליהם. רגע, עכשיו, איפה החנות שלך? אין לי חנות, יש לי מפעל. אוקיי, איפה המפעל בלי? ואני מייצרת בוונייס, בוונייס, זה מפעל שהגדלתי אותו והגדלתי אותו והגדלתי אותו, כבר היו לי תקופה שהיו לי 30 תופרות ו-15 איש במשרד, וזה היה ממש אימפריה מבחינתי. תחושת הבטן שלי שנכנסתי ליום של נאווה דיזיין, מפעל, זה מתפרה גדולה בוונייס, לא יפהפייה או משהו, אבל זה היה תחושה כל כך נפלאה לעבור ולראות את כל הסטים שלי. יש לך כבר את המפעל, והופעת בגוד מורנינג אמריקה, ופגשת את, את, את החלום שלך, את אותה ג'ון לנדן, ואת מעצבת מצעים למישל אובמה ולשורה של סלבריטאים אמריקאים. מתי את מחליטה לחזור לארץ? ב-2012 עברתי גידול בראש, שהוא לא היה סרטני, והוא היה זה שהעיר אותי, כי ב-2008 ו-2009 התחילה ההידרדרות של מצעי התינוקות. בצורה של אחת שרופאים קבעו שמגני ראש לתינוקות יכולים לגרום למוות בעריסה. ביום אחד התרסקו 33% מהעסק שלי. וואו. ובאותה נשימה, ברגע שאין את המגן למיטה, אז אין כבר את הכיף הזה של החדר. החדר נפגם, הלוק יורד, אז המחירות ירדו. והצטרפה למשוואה חברה ענקית של ביי ביי בייבי, שזה חנות לתינוקות סופרסטור, ואני טעיתי בהחלטה לשנות את ה-DNA העסקי שלי, שהוא היה למכור לפאפה מאמה חנויות קטנות, ולאחד אחד, ושאף חנות לא תהיה יותר מ-5% מהעסק שלי, ואז הם לקחו את השוק, עשו את החנויות הקטנות והפכו להיות 60-70% מהעסק. בניסיון אחרון וכושל להחזיר לעצמי את הרתי הישנה, הפסקתי למכור להם. הודעתי להם שאני מפסיקה למכור להם, והייתי בטוחה שהחנויות הקטנות יסמכו ויקבלו אותי בחזרה, והם לא. והתחלתי להחזיר כסף לביזנס. וב-2010 עד 2012, I was a real bleeder. אבל עדיין לא קלטתי. וב-2012, שקרה לי הגידול בראש, אמרתי, זהו, אני חוזרת לארץ. אם במקרה יזמינו אתכם לבית של אובמה, או לבית של ג'ניפר לופז, או לבית של ביונסיה, ובמקרה גם תיכנסו לחדר הילדים, אז אתם תראו את מי עיצבה להם את חדר הילדים, שזאת נאווה. אז נראה לי, אז זהו, אז זאת נאווה דיזיין, היא מעצבת מצעי תינוקות בעלת פרס מעצבת השנה באמריקה, ספרה. הכל התחיל עם קרוליין, רק יצא לפני חודש, פר, הוא כבר נראה לי בסט סלר. היא מתרגמת את ספרה לאנגלית וספרדית, ומתכוונת להפוך אותו לסדרה. אז היא תגיד שהיא מתכוונת, אני אומרת לכם שהיא תעשה את זה, זה יקרה, ורק אחרי שתקשיבו לה, אתם תבינו למה כל דבר שהיא חולמת, כל דבר שהיא רוצה, קורה ובענק. ונכון שחלמתי על בית על מדרגות, עכשיו אני לא סובלת מדרגות. ועכשיו אני מסתכלת, אני גרה בתל אביב, חזרתי לתל אביב, זה הנוף מהדירה שלי. נאווה, תודה רבה. תודה רבה לכם, אני נורא שמחה להיות פה. וזאת הייתה עוד תוכנית של פרספקטיבה, מי שלא עשה עוקב כמובן מוזמן, גם לייק. אני רונן, נתראה בתוכנית הבאה.